האם התרבות המערבית אשמה בכך שמסוכן להיות הומו בעולם המוסלמי? חודש גאווה שמח לכל ההומואים בתל אביב שעושים מלא כיף. אבל היום, במדינות אסלאמיות, אין לאותם גייז אותה פריבילגיה. מה הסיבה לכך? האם זה עניין דתי? או שבכלל הדברים הם לא כמו שחשבנו, ובעצם המערב, המתקדם והפרוגרסיבי שלנו, אשם בכך שמסוכן להיות גיי במצרים? בואו נבחן את זה באמצעות סיפור על מלומד מצרי מוסלמי בשם רפא אלטאווי שחי במאה ה-19. אלטאווי חי בפריז כמה שנים, שם הוא כתב חיבור על אורח החיים של האירופאים. בחיבור הוא התייחס להבדלים ביניהם לבין העולם המוסלמי, ואחת מנקודות השוני הבולטות ביותר הייתה להפתעתו שהגברים האירופאים שוכבים רק עם נשים. נשמע הזוי, לא? אבל בעולם המוסלמי של המאה ה-19, משיכה הדדית בין בני אותו מין הייתה תופעה שכיחה. למשל, פה אפשר לראות איור טורקי של שני הומואים בני מעמד גבוה באימפריה העות'מאנית. ופה איור מסוריה במאה ה-13, בו שני גברים מתנשקים על גמלים בסצנה רומנטית. #couple goals. לא מכחישה. באסלאם משכב זכר הוא חטא, אבל לא יותר מאשר ביהדות ובנצרות. אבל למרות האיסור הדתי הרשמי, הומואים מוסלמים שכבו זה עם זה. אז מה בעצם הסיבה לשינוי הזה? ההסבר נפוץ ביותר במחקר האקדמי הוא השפעת האימפריאליזם המערבי במהלך המאות ה-19 וה-20. בעידן האימפריאלי מעצמות המערב כבשו בין היתר ארצות מוסלמיות והתיישבו בהן. המפגש של המוסלמים איתם היה בעל השפעה רבה. שכן באותה תקופה החזיקה אירופה בערכים שמרניים יותר לגבי הומוסקסואליות. ובארצות רבות באירופה אפילו היו קולהים הומוסקסואלים. למשל קבלו את הסיפור של הסופר הנודע אוסקר ויילד. I prefer a man with a future and a woman with a past. All right, let's get out of here before we're all arrested for the crime of bum fancy. המעצמות הקולוניאליות שהתיישבו במדינות המוסלמיות כפו לעתים קרובות מסגרות תרבותיות, חברתיות וחוקיות משלהן, בין השאר הפללת פעילות מינית בין בני אותו המין. הדינמיקה של השינוי החברתי בעולם האסלאמי כלפי גייז מושפעת ממגוון רחב של גורמים, כולל תרבות, דת ופוליטיקה. אבל לא ניתן להתעלם מההשפעה ההיסטורית של האימפריאליזם על השפעת הנורמות התרבותיות מקומיות כאשר בוחנים עמדות כלפי הומוסקסואליות בעולם המוסלמי היום. תשמעו, זה מורכב. אבל בסרטון הזה אני רק רוצה להציע דרך חדשה לבחון את הנורמות המיניות שלנו, ככאלו שמעוצבות גם על ידי גורמים חיצוניים. פה, הכלים של המחקר ההיסטורי יכולים לעזור לנו לחשוף כל התהליכים האלו, וכך לנפץ כל מיני מיתוסים, כמו למשל, שהדת האסלאמית היא יותר הומופובית מהדת היהודית או הנוצרית. יש לכם שאלות? כתבו בתגובות.